השבוע בזוגו פרט כבר הספקנו לספור כמה חברי כנסת הושעו במהלך הדיונים על חוק ההשעיה. בין הקורבנות השבוע, ארבעה ח"כים ומיקרופון אחד. היו כאלה משטרים! היו כאלה משטרים! זה טרור! בקדנציה הקודמת ליברמן הלך עם נתניהו ולפיד עם בנט. עכשיו הם חוברים יחד, מה שמוכיח כמובן שהכל ענייני. ברשותך אני אעשה את זה טיפה רשמי יותר. ערב טוב גם לחבר הכנסת ליברמן. שנייה גם חברים. כן, כן. ולו היית שר החוץ היום, מה היה קו ההסברה שלך? הייתי אומר שעדיף שישימו לב למה שקורה בסוריה. מאות אלפים נדבחים בכל יום, ועולם עומד מנגד ולא מעודד. האם שני אלה ידיחו את נתניהו? יש עוד זמן עד שנגיע לתשובה. מספיק זמן לבנט להעלות עוד סרטון לפייסבוק. האם אתם רוצים בכיתה י', י' א', י' ב', לעזוב את איפה שאתם גרים, לבוא לגור פה? אם אני הייתי בכיתה ט', לא הייתי מהסס לרגע. תראו איזה חוויה מדהימה יכולה להיות לכם. כדאי, תבואו. ובפינתנו השבועית, אורן ועוד 60, עוד עדכונים חמים על חבר הכנסת חזן ומלחמתו נגד שאר העולם. אני בוחר להתפטר מוועדת הכספים, מהוועדה לביקורת המדינה. אם אין לך מחויבות אליי, הדבר הוא צריך להיות חץ דו-כיווני. אני מחויב אך ורק לעם ישראל, לארץ ישראל, לתורת ישראל ולאמת, וזה מה שאני אעשה. לא שמעתי את המילה קואליציה בתוך זה. לא קראת לי לסדר. מה זה צא החוצה? אתה לא יכול לקיים, אתה לא יכול לקיים דיון, הצבעה בלי דיון על כל סעיף. השינוי העיקרי שאני רואה כאן, כן. זה כמה מצלמות סלולריות מתעדות את הדבר הזה. כן, פעם, מה צריך להביא צוות, להזמין, והיית מפספס. נכון. וואו. זה לא יאומן. תראה, הזעם של דוב חנין מזכיר קצת כל מיני התנצלויות של ביבי בפני... זה לא אמין, לא. אתה לא באמת יודע לזעום. לא, לא, נכון. לא, אבל יש גם משהו כלל. בחוק הזה, תראה, יש לו השלכות, זה לא אפשר, אפשר גם לא לאהוב אותו, כן לאהוב אותו, ממש לא לאהוב אותו. הוא לא יקרה, זאת אומרת, לא יצא מזה שום דבר בסוף. זה, הרי אחת הביקורות נגד נתניהו זה שהוא פוגע לצורך העניין בדמוקרטיה בשם משהו שלא יקרה, לא יקרה. אין שום חבר כנסת שיושה אי פעם בגלל החוק הזה. המבחן שלי הוא מאוד פשוט. אתה יודע שבניסוח של הגרסה הראשונית של החוק, אני לא מכיר אותו היום, בתקופת דודו רותם, ליצמן ואייכלר לא עוברים. נכון. חד משמעית לא עוברים. אני אומר את זה כמי שמכיר את המצעים, שום סיכוי. ברגע הכי מדאיג היה בוועדת החוקה, שהיועצת המשפטית אמרה, הצבעה חשאית. עכשיו, אם אני נתניהו, אני מתחיל לדאוג, כי הצבעה חשאית על נתניהו, 119 ח"כים תומכים בהשעייתו עד לסוף. בוא תראה עוד חלק מהצעקות ועד חוקה. אתה יודע, איך אני יודע שהצילומים בכנסת הם לא לגמרי אותנטיים, גם במגילה? כי הכללות הן אף פעם באמת לא מדממות. הרי אוצר המילים של הכללות בכנסת מוגבל ל... אתה גזען, אתה מפיסטו, אתה משרתם של אדונים. יש לך מפיסטו, רגע, הנה המשתמש המשל. שלום לחבר הכנסת ג'מאל זחאלקה. שלום לך. ולחברת הכנסת רחל עזריה. שלום וברכה. אתה חייב להבין חבר הכנסת זחאלקה, כשאתה אומר מפיסטו, חלק מהאנשים יכולים לתפוס את זה בכלל כמחמאה. קודם כל לא הבינו מה זה מפיסטו, הם הולכים לגטי ולשטן, אני הלכתי לסרט ב-1980 שמדבר על התקרניפות פוליטית והסגרת חברים בכדי לזכות בהטבות של השלטון. אתה מעניק יותר מדי קרדיט גם לחברי הכנסת וגם לצופים שמכירים את המקור, תן לנו כללות מהיום יום, מהרחוב, סיבכת אותנו. אבל אני חושב, אם אנחנו כבר פתחנו את הדיון, ספר לי על התפרצויות הזעם האלה סביב נושאים טעונים. הוא חושב שזה לא אותנטי. משני הצדדים אגב. אני לא יודע, אני יודע שכשאני זועם, אני זועם באמת, ולא עושה את עצמי, אני לא יודע לשחק את הזעם, לא בחיי יום יום ולא בכנסת.
יש דברים שמקומים בכנסת, אני בהחלט מבין את הזעם. אני אפילו לפעמים כשאני זועם, אני רואה חבל על האנרגיות, אני לא בדיוק ככה עושה גלוריפיקציה של הזעם והצעקות. אני חושב שאם היו מאפשרים בכנסת דיונים ענייניים יותר, והיו מקשיבים... אני זוכר אותך זועם כבר ב-2003, אני חייב להגיד. אני לא היה צריך לצעוק. אתה ב-2003, אתה עוד בהשבעה כבר זעמת, אני זוכר אותך ב-2003. בסדר, אז השאלה הייתה לי איזה סיבה הייתה לי. אני אומר לך, שוב, אם היו מקשיבים לך, לא צריך לזור. אוקיי, רחל עזריה. שלום רחל עזריה. שלום וברכה. פעם איבדת שליטה בכנסת? נו בטח, עם סמוטריץ', אתה לא זוכר את הקטע. אני רוצה שהיא תספר. אז אני רוצה לדייק משהו, בסדר? אין ספק שאנחנו זועמים בכנסת, אבל גם כשאנחנו זועמים, אנחנו יודעים שאנחנו חייבים להיות רהוטים. זה דבר הכי חשוב. כי אם אתה תזעם ולא תהיה רהוט, אז אין שום משמעות לזעם שלך. אז אני חושבת שהזעם הוא כן אותנטי, אבל המאמץ הזה לשמור על רהיטות תוך כדי זעם, הוא הדבר הלא אותנטי. רק אצל חברי כנסת. כל השאר, אנשים שהם זועמים, הם מאוד לא רהוטים, הם פשוט מתעצבנים נורא. לנו אין את הזכות הזאת. זאת אומרת, צריכה לצאת מהכלים באופן מבוקר. לא, באופן רהוט. באופן רהוט. רהוט. מבוקר או לא מבוקר זה עניין אחר, חייב להיות רהוט. עכשיו לגבי התוכן, תראי, אני מבין למה נתניהו תומך, אני מבין למה ליברמן תומך, בנט, אולי אפילו חרדים. אני לא כל כך מבין את העמדה של כולנו בכל החוק הזה. אז העמדה של כולנו, קודם כל, אמרנו נכון שאנחנו תומכים. אנחנו כן מקווים שהחוק יהיה, אנחנו גם פועלים כדי שהחוק יהיה כמה שיותר מרוכך. אבל אני חייבת לומר שמה שהחוק הזה עלה, אני חושבת עליו הרבה, ויש לי כמה מחשבות. אני לא יודעת, כל הזמן אומרים שזה חוק שבעצם הימין מנסה לפעול נגד השמאל. ואני מרגישה בשנים האחרונות שהחברה שלנו היא מאוד מאוד מקוטבת, ויש לנו קבוצות קיצוניות שכל הזמן מנסות להשליט על כל הרוב הדומם את השיח. ואני שואלת עצמי אם החוק הזה הוא לא, ואני לא בטוחה, האם החוק הזה הוא בעצם לא איזשהו ניסיון של הרוב, גם אם החוק הזה לא יופעל, ואני מסכימה לגמרי... להרגיע את השיח? הוא להבהיר לקבוצות הקיצוניות, אתם לא יכולים כל הזמן להגדיר על מה נדבר ומה נעשה, ובעצם לחלוט את הזמן שלנו. תשמעי, את ראותה, זו דוגמה קלאסית לעמדה ראותה וורבלית, שלא אומרת כלום, אבל לא נכון. לא, אני אומר, כי אני חשבתי בדיוק ההפך. אני חשבתי, רחל עזריה הגיע לכנסת, היא דתייה, אבל היא ליברלית. היא הייתה בירושלים, אבל היא לא מקדמת רק נושאים במרכאות ירושלים. היא מפלגת מרכז ימין, אבל יש לה את הנושאים האלה. ואז את מוצאת עצמך בצד של נתניהו. עכשיו שוב, החוקים האלה, בסוף מה שהם עושים הם יוצרים כמו שתי גדות לירדן, או פה, או פה. ומותר להגיד קואליציה. אני לא בטוחה. אני מציע לך תשובה, זאת לא עבירה להגיד. קואליציה. לא, אבל זה לא, אבל... תראו, אני יכולה לומר את התשובה הזו קואליציה, אבל אני באמת חושבת שאנחנו צריכים גם לחשוב על העניין הזה, של כמה... החוקים האלה, כמה אנחנו נותנים, עזבו את החוקים. ואני מסכימה שחקיקה זה לא הדרך האידיאלית לעשות את המהלך הזה. אבל כמה אנחנו מאפשרים לקבוצות מהקצה להחליט כל הזמן מה יהיה השיח, וכמה הרוב הדומם אנחנו משאירים אותו דומם. עכשיו אני מסכימה, החוק הזה לא יבוא לידי ביטוי. חבר, רגע, אני אתן לו להגיד, חבר הכנסת זחאלקה. בעצם זה חוק להרגעת האווירה. די, תפסיקו להגיד פשיסטים, בוגדים, תפסיקו לקלל. לא, הם יכולים, מותר, כל עוד הם רהוטים. בדיוק. לא, החוק לא בא לטפל בעניינים האלה. אני חושב שזה חוק של נקמנות פוליטית, ואני לא מסכים איתך שהוא לא יפעל. תראה, אני מעריץ את אנטון צ'כוב, והוא אמר דבר חכם, אמר, אקדח במערכה הראשונה יורה במערכה האחרונה. נדמה לי שגם פול ניומן אמר אותם דברים. כן. אצלנו כל האקדחים יורים במערכה הראשונה, זאת הבעיה. וכשמניחים חוק כזה, בימים כתקנם, בוודאי הוא לא יופעל, אין סיכוי. אבל בעתות חירום, בעתות של מתח ביטחוני, ויש כאלה למחביר, יש, איך אומרים, כולם רצים באותו כיוון, וכולם נעשים סופר פטריוטים, והנה דוגמה מה שקרה השבוע. תן לי להסביר מה קרה השבוע. במשפט, כן. נתניהו יצר סערה מלאכותית, וכולם, איך אומרים, עפו עם הסערה. וראיתי את כולנו, וראיתי את מפלגת העבודה, ואת המחנה הציוני, ואת יש עתיד. כולם עצים רצים אחרי נתניהו. כן. שהוא אמר דבר בלתי מתקבל על הדעת גם. הוא אומר, הם הלכו לנחם אבלים 4 חודשים אחרי שמתו. זה דבר אפילו אף אחד לא שאל שאלות. כן. טוב, ואני רק אתמול, לספר לך מה היה אתמול? נו. היה בשבוע האחרון. אמרו שאני הלכתי לבית הנשיא, הדפקתי על הדלת שלו, כן. ורציתי להיכנס, ואנשי הביטחון לא נתנו לי להיכנס, ולא דובים, בכלל ולא היית בכנסת. כן, לא, אני לא היום בחרביעי, והוא לא גריגוריוס, ושם לא כנוסה, זה לא עוזר לאף אחד.
אוקיי, אז בווידוי... שזה לא האמת, אני ישרתי בכנסת. הוא לא ערך הרביעי, ואתה לא ערך הרביעי, וגם לא הלכת לכנוס, זה מה שאתה אומר. אנחנו נחזור לכם מיד, אבל תראה, ההתפתחות המרכזית של השבוע זה לא יהודים נגד ערבים. שידוך החדש. מה שיפה בו, שאתה מבין, זה דאגה נטו לשירות החוץ. זה יפה גם שזה ניסויים שניים, אבל הוא לא התפשר. אתה יודע מה אומרים, זה ניצחון התקווה על הפחד. טוב, בוא נראה. הזירה מופקרת. משרד החוץ מחולק בין שישה שרים, אף אחד מהם לא יודע מה השני עושה. ההסברה הישראלית מפוצלת בין חמישה משרדי ממשלה, אף אחד מהם לא יודע מה השני עושה. משרד החוץ זה לא רכוש פרטי של אף אחד, כולל לא של משפחת נתניהו, ואי אפשר לקחת את זה ולהרוס עד היסוד. עכשיו, ציינו בצדק השבוע ששביתה הכי ארוכה בשירות החוץ הדיפלומטי, הייתה כאשר שני, ההוא היה שר חוץ וההוא היה שר אוצר, הכי ארוכה. כן. ואתה זוכר איך ליברמן התקבל. לי יש רעיון עבורם אגב. כן. בניסויים הראשונים עם בנט, שהיו קצת לא טבעיים, כן. שניהם היו מאוד שקופים. הם קפצו, לא, הם קפצו מהר מדי. אבל הם היו שקופים, הם שניהם הציגו את הניסויים. נכון, ושניהם הציגו את זה כעניין טקטי לצורכי קואליציה. נכון. וזה היה אמין וטוב. כן. ככה זה התקבל בציבור. לא שהניסויים שרדו, אבל בסדר. בדיוק. שעשו כך גם עכשיו. שהתנהגו כך גם עכשיו. שלא, אני אומר את זה בעיקר ללפיד. תגידו, אנחנו רוצים להעיף את ביבי. תגידו, האמת זה נראה יותר אותנטי. אבל בוא תראה מה נתניהו אמר להם, לדעתי הוא די התחבר אליך. יושב ראש הקואליציה התקן אותי שמפלגות השמאל קיימו היום כנס פוליטי חירום. כנס חירום פוליטי. אז יש מי שבוחר לקשקש ולעסוק בכינוסים פוליטיים, ויש מי שעודף את הלחצים על מדינת ישראל ומחזק את הבריתות הבינלאומיות של מדינת ישראל כדי להבטיח את עתידנו כאן. כן. מה רצית להגיד, חבר הכנסת זחאלקה? רציתי להגיד שאחד משרי החוץ נשאל על מדיניותו באירופה בשנות ה-30, הוא אמר לא כלום תמורת שום דבר, ועכשיו בלי אף אחד. הבנתי, אוקיי. כן, רחל עזרה, את רואה את החיבור האותנטי הזה, אתה... כן, אני חייבת לומר, זה כאילו שיעור מבוא לפוליטיקה פרקטית, תמיד תבחר נושא שאתה לא יכול להשפיע עליו, שאתה בכל מקרה, כשאתה יוצא נגדו, זה מאוד מאוד חיובי, ובטוח לא תצליח, וזה לא משנה, גם תצליח במשהו, אתה עדיין, זה מאוד חיובי, וזה הצלחה מאוד גדולה, וזה בעיניי הבחירה בנושאים של חוץ. למה לא מדברים על התקציב הקודם, מה היה בתקציב הקודם, ובואו נשווה את מה שעשו אז למה שעושים היום. בכוונה, לפיד בורח בעצם למקומות שהוא כאילו יכול, לא משנה מה קורה, הוא תמיד נראה טוב. לא, מצד שני, אל תזלזלי. אל תזלזלי, הוא הצליח להוריד שלושה פוסטרים ברכבת התחתית בזכות זה. אני מכירה הרבה נערים שצריך להוריד שלושה פוסטרים מהמון מקומות. כן, אבל לא, אבל בואו נעשה רגע להיות פרקליטו של לפיד, גם של ליברמן. בסך הכל, יש איזשהו דמיון ב-DNA בין שניהם, וגם בינה לבין המפלגה שלך, זה באמת לא ימין ולא שמאל. זה באמת שובר את החלוקה הוותיקה, גם הוא וגם. וברור גם אם יורשה להיות פסיכולוג בגרוש, שהם מרגישים די בנוח אחד עם השני. זה בגלל ההומור. חד משמעית. אני לא מכירה ייעוץ זוגי, ואני לא יודעת לומר לכם אם מרגישים בנוח אחד עם השני או לא מרגישים בנוח אחד עם השני, אבל אין ספק שהחיבור הזה הוא מאוד מאוד, לצורך פוליטי, מאוד מאוד נקודתי. למה? תחשבי הבלוק של כולנו, יש עתיד וליברמן, שברנו את הימין שמאל בישראל, חד משמעית. אני יכולה עכשיו על הרבה בלוקים אחרים, על הרבה אפשרויות אחרות. ולא דרכן. בכל מקרה, החיבור הזה ביניהם הוא בעיניי חיבור מאוד מאוד פרקטי, מאוד מאוד פוליטי. הם זיהו שיש פה משהו, הוא כאילו השר חוץ בפועל, והוא שר חוץ לשעבר, הם כאילו יש להם איזושהי הילה שהם יכולים לעסוק בנושא הזה, ונושא שלא משנה מה הם אומרים, הם תמיד יוצאים מנצחים. ולכן פוליטית, אין ספק שזה הברקה. ג'מאל זחאלקה, אז אתה מגיע לבחירות הבאות, לבית הנשיא, אם הפעם יתנו לך להיכנס, ואומר לך, הנשיא, טוב, על מי אתם ממליצים? או יותר נכון, מי אתם לא ממליצים? האם אתה מצטרף לגוש חוסם עם ליברמן ולפיד כדי לשלוח את ביבי הביתה? או שאתה אומר, אני לא משתתף במשחק. אתה צריך להגיד לי אם חזן יהיה בכנסת או לא, יכול להיות שאני אציע אותו. אולי חזן יהיה הנשיא, אגב. בדיוק. הוא יכול להיות שהוא שר חוץ, עכשיו הוא פנוי. והכיסא של שר חוץ, הוא מייצג הכי אותנטי של מדיניות החוץ. נו, אז מה, לא, מה תעשה? אני לא יודע מה אני לא אמליץ על אף אחד. לא, אבל בבחירות האחרונות, אתם הייתם על הסף של להגיד, אנחנו בבלוק חוסם על ביבי, זאת אומרת, נשלוח אותו הביתה. זה, אתה יודע, זה היה תיאורטי, אבל אני רואה את ההתנהלות של המחנה הציוני ושל
יצחק הרצוג, כן. אני רואה שהוא לא, אין לו שום בשורה, הוא לא מציב שום אלטרנטיבה, הוא מאגף את נתניהו מימין, אז בשביל מה? אני חושב שיש לזה משמעות מרחיקת לכת, מה שקורה היום אוקיי. ברמלה, יש ייאוש טוטלי אצל הפלסטינים, מהאפשרות אפילו לנהל מסע ומתן. אני יודע, וזה סקופ קטן, שגם מר כחלון וגם גדעון סער מנהלים מגעים עם הרשות הפלסטינית, אבל זה חומרים, כי הם חולמים לפעם הבאה שהם יהיו מועמדים. הם יהיו מועמדים, אני לא יודע, יכול להיות שהם יחליפו את נתניהו. בוא נראה מי אבו מאזן עד אז. טוב, בוא נראה איך ארץ נהדר את סיכמות הדברים. תודה רבה לשניכם, נחזור לכם מיד. ברשותך אני אעשה את זה טיפה רשמי יותר. ערב טוב גם לחבר הכנסת ליברמן. שנייה רגע, חברים. כן, כן. ולו היית שר החוץ היום, מה היה קו ההסברה שלך? הייתי אומר שעדיף שישימו לב למה שקורה בסוריה. מאות אלפים נדבחים בכל יום, ועולם עומד מנגד ולא מעודד. טוב, בסדר. אני אקבל פה איתות בינתיים בזה שיש עוד עדכון עם אורן חזן, הוא החליט להישאר בכל זאת בקואליציה. כן, עד השבוע הבא, שאז הוא ייתן עוד רעיון ודי שהוא עוזב, ועוד רעיון שבלעדי שבו הוא יחזור בו. זה נורא נורא כיף, כי כשיש קואליציה 61, אז בעצם כל אחד... כל אחד הוא המכריע. כל תפוז מלמיליאן, כמו שאומרים. ואנחנו כבר מתחילת הקדנציה יודעים שה-61 זה אורן חזן. כן. זהו. בוא נראה. אני משאיר מבט לחברי חבר הכנסת צחי הנגבי ביור הקואליציה. ואם כך הדבר, ואם אני אשם בכל דבר, אני מודיע לך בזאת שאני בוחר להתפטר מוועדת הכספים, מהוועדה לביקורת המדינה. אם אין לך מחויבות אליי, הדבר הוא צריך להיות חץ דו-כיווני. אני מחויב אך ורק לעם ישראל, לארץ ישראל, לתורת ישראל ולאמת, וזה מה שאני אעשה. לא שמעתי את המילה קואליציה בתוך זה. תורת ישראל. תורת ישראל הוא התכוון לקואליציה. ברור, מה לנו תורה, אם אין קמחן תורה. כן, למה אנחנו לא שומעים על רחל עזריה שהיא אחר כ-61? סתם חשבתי על זה כשעברו כל החוקים של החרדים. למה אורן חזן יכול למרוד על דברים ורחל עזריה עם האג'נדה הליברלית נראה את ירושלים, שנבקה על שימור רמות, לא אומרת, עד כאן, אני לא נותנת יד ל... השלימי תחסר. אני חושבת שחבר הכנסת אורן חזן משתמש בקלפים הפוליטיים שלו, אם יורשה לי לומר, בצורה לא חכמה ושלא מביאה לו תועלת ארוכת טווח. אני חושבת שכשאתה בתוך קואליציה של 61, יש הרבה הזדמנויות לעשות חקיקה, שלא הייתה הזדמנות אחרת, כי בעצם יודעים שצריך לגרום לזה שכל הח"כים יכולים לעבוד בשיתוף פעולה. החוק שהעברתי, חוק חופשות, שהוסיף 2 ימי חופשה למיליון וחצי עובדים במדינת ישראל, זה אומר 3 מיליון ימי חופשה בשנה למשק הישראלי. זה חוק ענק, כולם אמרו לי, אין לך סיכוי להעביר את זה, זה חוק... גם שהמחיר הוא שהחברים שלך בירושלים אומרים, מה, היא התקרנפה, היא משתפת פעולה עם החוקים, היא מצביעה נגד חוק הזכויות לקהילה הגאה. עברתי 7 שנים בעיריית ירושלים, כבר אמרו הכל, אמרו הכל, הכל בסדר, זה לא זה. אבל בעיניי זה החוכמה בקואליציה של 61. לדעת איך להתנהל ואיך להשיג את ההישגים שמאוד מאוד חשובים. כי להתנגד לכל מיני דברים בדרך זה סבבה, אבל בסופו של דבר, בסוף הקדנציה, אני חושבת שכל חבר כנסת צריך לשאול את עצמו, האם מדינת ישראל נשארה טובה יותר ממה שנכנסנו בתחילת הקדנציה? האם הצלחתי להביא להישגים? האם הצלחתי להביא דברים משמעותיים? אני חושבת שהנושא החברתי-כלכלי הוא הנושא הכי משמעותי לכל משפחה במדינת ישראל. ישראל היום, וזה הנושא שגם אני וגם מפלגה שלי שמים על סדר היום, ודואגים לטפל ומצליחים לעשות דברים שבשום דרך אחרת לא מצליחים לעשות אותם. זאת קואליציה, בואו נעבור רגע לאופוזיציה, ג'מאל זחאלקה, יש לכם הזדמנות חייכם, באמת, 59, אופוזיציה כמו שכתוב על חודו של כל אחד, זאת הייתה ההזדמנות של כולם לחגיגה דמוקרטית של 4 שנים של כיף, אתם לא מדברים אחד עם השני. בדקתי את זה, רוב החוקים שלכם הם חברי קואליציה בכלל, זה פשוט לא יאומן. בוא נגיד, נעמיד את הדברים על דיוקם. הקואליציה של 61 היא מאוד יציבה. Mm-hmm. היא יציבה יותר מקואליציה של 68 או 60. כי כל אחד יודע שזה תלוי בו. בדיוק, אבל, הממשלה הזאת תמשיך, אלא אם כן, ותרשמו את זה, אחר כך תגידו שזחאלקה אמר, יצליח ליברמן למשוך 2 ח"כים מהקואליציה אליו, תוך הבטחה, שהם יבחרו בפרק. אבל הוא לא יכול לפי החוק. אם אתה עוזב בלי להתפלג, אתה לא יכול לרוץ שוב. אלא אם הוא יפלג את ש"ס, וזה נראה לי קצת מוזר שיש רק מי רוצים. יכולים להכריז על... יכולים לעבור, אתה יכול לעבור לסיעה אחרת. אתה לא יכול להיות ראש סיעה, אתה לא יכול להיות זה, אבל הוא יכול להבטיח. האפשרות הזאת, בוא נגיד, אני לא אדבר על התנאים איך זה. האפשרות היחידה, לא שסיעה תפרוש, אלא ששניים יעזבו. עכשיו אני רוצה להראות לך משהו, לשאול אותך האם חלה התפתחות בסיפור קורא הלב שסיפרת כאן לאחרונה, הנה. חברת הכנסת סתיו שפיר, שמעולם לא דיברה איתי מילה, אפילו לא אומרת לי שלום.
אני שקוף בשבילה. ערבים לא קיימים. גזענית. גזענית של שתיקה. גזענית של השקט. של ההתעלמות. יש גזענות כזאת. אני אלמד אותך בזה. להתעלם מקיומו של בן אדם. מאז שאת בכנסת, מעולם לא דיברת איתי. שלום לא אמרת לי. אני מנסה עם כל כוחי להגיד השלום, ואת לא עונה. גזענית. שתי שאלות. אחת, מה זה לנסות בכל כוחך להגיד שלום? אתה צועק עליה שלום? והשני, האם מאז היא אומרת לך שלום? ושלוש, אולי אתה הכנסת לה בראש את הרעיון הזה שיצאנו ממצרים. אתה שאלת על זעם, אני עורד זעמי, כי היא פנתה ליועץ המשפטי לממשלה והאשימה אותנו, חברי המשותפת, שאנחנו קיבלנו אתנן או כספים מנתניהו כדי להצביע על מצרי הגז. לא דובים ולא יער. הייתה שמועה כזאת בעיתונות, וכמה ח"כים מהמחנה הציוני פנו ושאלו. אבל עזוב את זה. היא כבודה, לא, לא, זה חשוב. אומרת או לא אומרת שלום? על היום היא אומרת, כולם אומרים שלום, שלום, שלום. כולם אומרים, מישהו, אף אחד לא מעז לו להגיד שלום. שמענו חק הכי פופולרי. חוץ לאחמד טיבי, אבל זה משהו אחר. לא, לא, גם אחמד אומר לי יותר משלום. בפתח הדברים רצוני לומר שלום לחבר הכנסת זחאלקה, ועכשיו אני אומר... רגע, אבל לברכן עזר, יש מישהו בכנסת, אתם מפלגת מרכז, אולי זה לא זה, שכאילו את רואה אותו וחולפת על פניו באופן צונן בלי להגיד לו שלום, או שהוא לא נראה? אני בטוח שלא. היא לא כזאת. לא, לא, אין, אני חושבת שלומר שלום לבן אדם זה הכבוד הבסיסי, זה לא משהו ש... זאת אומרת, אין אף חק חרדי שעוד נותר תינה ממשהו? לא, נראה לך. לא, אנחנו כולנו יודעים לעבוד בשיתוף פעולה, גם אל תשכח, אני עוסקת במעונות יום, זה נושא שמאוד חשוב לחרדים, כן. אני עוסקת בהרבה נושאים של נשים, זכויות עובדים, יפה. דברים שמאוד קשורים לחרדים. אין, אוקיי, רחל עזריה, ג'מאל זחאלקה, תודה רבה, ושלום, ושלום. שלום. שלום, שלום. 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 שצריך להזן את בית המשפט העליון, אני חושב שצריך עוד יותר שופטים שמרנים, ובהחלט אם אני אהיה שרת משפטים בשנת 2017, אני בהחלט ארצה שיבחרו שופטים שמרנים. יותר מדי שנים השופטים והיועצים נכנסו לתוך המרחב של המשילות. באנו למשול. אפשר להיות ימני וליברלי. אפשר להיות ימני שאומר, כן, זאת הארץ שלנו, אבל אנחנו לא שונאים. אין לנו את הגן הזה של שנאה, ובטח לא נקרא בבחירות לאנשים לנהור על הגב של איזשהו מיעוט. וזה בנט, תראה, זה הדילמה של בנט, שימצא, בוא נודע על האמת, במשבר זהות. האם אני מוכר את דימוי שר החינוך, שמקפיד על המתמטיקה ומצוינות, או בורח לספר אזרחות ואתה יודע, ימין שמאל. האם אני מתמקד בנושאים מקצועיים, או תוקע לביבי ונאבק בראשות ממשלה? ולדעתי עוד לא החליט שם. כן, זה המשבר שלנו לקדנציה האחרונה, זאת אומרת, כבר היה איזה מומנטום ברור לחלוטין, שמסתיים בבלפור, וכלום. ואתה רואה גם שעכשיו הוא מתאפס, אני לא מתרשם. בנט קונסיסטנטית, כבר פעם שלישית, חזק בין הבחירות, וחלש בזה, אתה יודע, מאיים על השער בחימום. כי בין הבחירות אין לו את ביבי. נכון, נכון, זה מאוד פשוט. טוב, בוא נראה בינתיים את פעילותו כשר החינוך. עוז עכשיו רוצה לספר לנו על פרויקט שקורה בכל הארץ. איך נקרא פרויקט? דיבור בציבור. מה זה דיבור בציבור? ואיזה כיתה אתה? וו, אוקיי. זה מלחיץ? לא, לא כל כך. את מי מלחיץ לדבר בציבור? תרימו יד. ואת מי לא כל כך מלחיץ? יפה. אנחנו נמצאים בקיבוץ נחל עוז עם בנות מקסימות ממשהו שנקרא מקובצת. אני פונה אליכם, תלמידי כיתות ט', האם אתם רוצים בכיתה י', י' א', י' ב', לעזוב את איפה שאתם גרים, לבוא לגור פה. אם אני הייתי בכיתה ט', לא הייתי מהסס לרגע, תראו איזה חוויה מדהימה יכולה להיות לכם. כדאי לכם. כדאי, תבואו. נהדר. נהדר. תגיד יקירנו, אז מה עם הדלגייטס, הסופר דלגייטס, אריזונה, מה, יצא שם כבר? לא, רוצה לשאול אותך, אבל באמת, כעיתונאי הפוליטי המוביל בישראל, אתה כן בעניינים? זה מעניין אותך? אתה עוקב אחרי זה לילות כאילו? כן. וואלה. כי זה פשוט נורא מעניין, תראה, יש שני, אתה יודע שירון לונדון אמר פעם, איך אדם נהיה עיתונאי? חצי מהעיתונאים כי הם רוצים להיות סופרים, וחצי כי הם רוצים להיות פוליטיקאים. אז אני אומר שכתב פוליטי עשוי משני אלה. אלה שאוהבים תככים, ואלה שאוהבים מספרים. אני מהצד שאוהב את המספרים, אני הגעתי מהצד של המספרים. אני אגב, כשאני מחליף טלפון, האפליקציה הראשונה שאני מוריד, זה ניו יורק טיימס, בוסטון גלוב, וכל מיני עיתונים מהעולם, שאם מישהו יגנוב את הטלפון, שיהיה כבוד מול ה... אבל ברצינות זה ממש מעניין המספרים, כי זה לא כמו פה, שפעם בשלוש שנים, ארבע שנים בחירות,
ערב אחד, סקר אחד, מדגם אחד נגמר. כן. תקשיב, כל יום מספרים וניתוחים וכמה איפה... זה לא נגמר, לא נגמר. עד עכשיו זה נהיה אובססיבי, אבל זה לא נגמר. גם המורשת של הקלינטונים שעלולים להיות בבית הלבן, תבין, אם נבחרת לשמונה שנים, הם 32 שנה בבית הלבן בהפסקות. This has been an amazing evening. Already we've won 5 major states, and it looks like we could win 6 or 7 or 8 or 9. What a super Tuesday! I believe what we need in America today is more love and kindness. צריך לאסור עליהם, נגיד, I believe. להוציא את המילה. זה נגמר, עזוב. אתה היית מאושר אם היית עוקב אחרי נאומים של טראמפ. כי הרי כל מה שלמדנו על הפוליטיקלי קורקט האמריקאי, שאם מישהו מדבר חצי סנטימטר ימינה או שמאלה, הוא גמור, תקשיב, עולה טראמפ. כאילו זה פשוט, זה דבר מדהים. וזה נכון, אוריה קניג הכניס לי את זה לראש בפייסבוק. האם סופר טיוזדי זה הגרסה שלהם לפעמיים כיתוב שלנו? זה מעניין. יפה. תשאל, מרקו רוביו לא יסכים איתך. אנחנו נשוב בשבוע הבא. תודה, קובי. תודה, עמי. תודה לכם. Yeah.